שמות א'. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב איש וביתו באו, ראובן שמעון, לוי ויהודה, יששכר זבולון ובנימין, דן ונפתלי גד ואשר. ויהי כל נפש יוצאי ירך יעקב 70 נפש, ויוסף היה במצרים. וימות יוסף וכל ויהי אחרי מות משה עבד אדוני, ויאמר אדוני אל יהושע בן נון משרת משה לאמור, משה עבדי מת, ועתה קום כל מקום אשר תדרוך כף מהמדבר והלבנון הזה, פרק ב'. וישלח יהושע בן נון מן השיטים